Bicycle, bicycle, bicycle. I want to ride my Bicycle, bicycle, bicycle. I want to ride my bicycle. I want to ride my bike. I want to ride my bicycle. I want to ride it where I like. Because the world is round, it turns me on. האופניים יוכלו לקחת אותך רחוק מאוד, בתנאי שתפתח את כוחך עצמך, כי כמו החיים הם לא ייתנו לך חזרה מה שלא השקעת בהם. תלמד את הלקח של אנרגיית האופניים, כי רק התנועה מונעת את הנפילה. האופניים ישמעו לך במידה וישרור בינך לבינן אימון. ההיסוס רק יעזור לך ליפול. האופניים הם כלי מאוד מוזר, כי הרוכב עליהם הוא למעשה המנוע שלהם. ג'ון לנון היה מספר כילד שהיה לו חלום שיהיה לו אופניים משלו, וכאשר השיג אותם היה אולי הילד המאושר ביותר בליברפול ואולי בעולם. החיים שלי, אמר לנון, הוקדשו לאופניים, כאילו שחייתי בשבילם. רוב הילדים הכנו אותם בחצר, אך אני לא. אני תמיד הכנסתי אותם הביתה, בקרבתי, ואפילו לפעמים לחדר השינה שלי. בחרתי בכמה הבחנות לפתיחת המסע שלנו אל עולם האומנות מבעד האופניים, ובכך גם להמחיש איך נוצרת הסימביוטיקה בין האדם הרוכב לאופניו ולאופניים בכלל. בתהליך ההסתגלות בין שרירי הרוכב לבין האופניים נוצרים מקורות בלתי נדלים של השראה ויצירה אומנותית, בעיני המתבונן דרך חוש הראייה ובעיני הרוכב בדרך חוש הרגש. אומנים רבים, לכן, בכל התחומים חשים צורך להיות חלק מהדינמיקה האורבנית ההולכת ומתפתחת. לכן האומנות הקשורה לאופניים חוצה כל פלח בו הם נמצאים, מהפוטוגניות שלהם והסגנונות הרטרו, המודרני והעכשווי. האופניים מופיעים בספרות ילדים, מבוגרים, בגינות, בקולנוע, בתיאטרון, צילום, פרסום, פיסול, ציור, פוסטרים, טלוויזיה, שירה, שלטים של חנויות ושלטי חוצות, אדריכלות ועוד. האופניים הפכו בעשורים האחרונים לכלי תחבורה נפוץ ביותר. עם התפתחות המהירה של תרבויות אורבניות ומגוונות, האופניים העניקו את האפשרות לנוע בחופשיות ומהר. המצאת האופניים הייתה מלאכה לא קלה. התחילה עם הספק הגדול. איך אפשר יהיה לשמור על שיווי משקל כאשר רוכבים על שני גלגלים? במאה ה-19 נמצאו סרטוטים של ליאונרדו שצוירו במאה ה-16. עד אז פיתחו כלים עם שני גלגלים כאשר הרוכב ישב עליהם והניע אותם עם שני רגליו על הקרקע. אבל כאשר נמצאו הציורים של ליאונרדו, גילו שמפרי דמיונו הוא צייר אופניים עם דוושות
גלגלי שיניים ושרשרת. מדהים למצוא שאותה גאוניות שיצרה את המונליזה הייתה מסוגלת להשתית את היסוד לפיתוח האופניים העכשוויים. ליאונרדו דמיין וצייר במאה ה-16. זה שימש בפיתוח של כלי שמאוחר יותר גרם לאיינשטיין ליצור את המטאפורה שהרכיבה זה כמו בחיים. כדי לשמור על שיווי משקל צריך להתקדם. ואם נרד מהאולימפוס של איינשטיין, נגיע ליוסי קאט, בעל בית ספר לרכיבה קונבנציונלית וטיפולית. והוא טוען כך: ברכיבה על אופניים צריך למצוא איזון, לא להישען יותר מדי לצד אחד. רוכב אופניים משנן באופן שוטף את דברי הרמב"ם בהתייחס למידות שונות ולתכונות אופי. האדם צריך למצוא את שביל הזהב של דרך האמצע ולא לנטות לקיצוניות זו או אחרת. לכן צריך לשים לב תמיד לאיזו צד נשענים. יוסי קאט גם אומר, הרכיבה על אופניים היא כמו בחיים, ומתפלא מהדמיון שביניהם. אם נופלים, יש לקום ולנסות שוב, כי זאת לא הנפילה שקובעת את ערכנו, אלא איך ובאיזו מהירות קמים מחדש. כי הנפילה מהאופניים דומות לטעויות ומשברים שקורים בחיים, והאקט של קימה מלווה במקבץ לקחים שנצברו. רכיבה על אופניים גורמת על פי רוב ריגושים, אבל הם גם מביאים אותנו ליעדים נחוצים ורצויים. המהות הערכית של האדם קובעת את איכות הרכיבה והתובנות המושגות. אומנות. לפעמים אינטואיציה, דמיון, לפעמים אינטרפרטציה, אינטרוספקטיבה, לפעמים רעיון, מחשבה, רגש, וכל ההיבטים השונים של החוויה האנושית. פיקאסו אמר שהאומנות הינה שקר החושף את האמת האינדיבידואלית. כלומר, לא המציאות כפי שהיא, אלא דרך המסננים המחודדים של האדם. האומנות מתחברת לאופניים בגלל המטאפורות שהם יוצרים. הרוכב מרגיש את המטאפורות כאשר רגליו נוגעות על הדוושה, והמתבונן בגלל האסתטיקה הדינמית שהם יוצרים. ההרמוניה הנדרשת בעת הרכיבה הינה כמו צוות מוזיקלי שצריך לבצע את נגינתו בזמן, במרווחים ובקצב הנדרש. גם ברכיבה יש סולמות עולים וסולמות יורדים. יש הפסקות ומהירויות שונות. ממש כמו במוזיקה. והרי כמה מטאפורות. ברנרד שו אמר, החיים הם כמו האופניים עם 10 הילוכים. לרבים מאיתנו יש הילוכים שאף פעם לא משתמשים בהם. כל פעם שרואים איש מבוגר על אופניים, יש תקווה למין האנושי. טולסטוי אמר, תן לאדם להימצא שלא כמו אחרים על 2 גלגלים, גלגל שיניים, שרשרת, וגאוותו תתנפח כמו הצמיגים של אופניו. והלן קלר, האישה האילמת
ועיוורת שהגיעה לפעלתנות חברתית פוליטית מאוד עדפה בארצות הברית, אמרה, סובלנות זו המתנה הגדולה של המוח האנושי. היא דורשת אותו המאמץ להשיג איזון עצמי, כמו שלוקח לאזן את עצמנו באופניים. אומרים שבמירב צעדי הקדמה יש אלמנטים של רגרסיה. האופניים לעומת זאת נתפסים כעתיד, כי צריך להיות משהו מוזר ומשונה בכך שרבים נוסעים במכונית למכוני כושר וכדי להתאמן. או כשהם כבר מגיעים אליהם, עולים במדרגות נאות במקום במדרגות הקונבנציונליות. מסע החיים הינו כמו לרכוב על אופניים. אנו יודעים שעולים עליהם ומתחילים לנוע. אנו יודעים שלפעמים נעצור כדי לרדת. אבל מעל הכל יודעים שאם נפסיק לפדל, ניפול. החוויה העמוקה שהרכיבה על אופניים מעניקה, אם זה לעושה את המלאכה או למתבונן מבחוץ, נוגעת בכל נימי היצירה והדמיון. אמרנו נימי הדמיון. כן. אמרנו נימי היצירה. כן. אבל מה שיוצר את האינטראקציות האינסופיות ביניהם הינו הרגש. ולא חשוב איפה האופניים ניצבים, כדי לעורר בנו תחושה של אסתטיות, של דינמיות וחיוניות. הדמיון לא יודע גבולות, למי שיש. מבין אלה שיש להם, מצאתי לדוגמה את היצירה המונומנטלית של בריאת העולם של מיכלאנג'לו. לאחר מכן, במרחק רב ממנה, את חיילי הטרקוטה אשר בסין, ושוב באירופה את ואן גוך המרשים. קרוב אליו את קלוד מונט. וקצת מערבה את דלי. לא יודע מי, אבל מישהו ראה זוג שחצה את הנחל באופניים. אני מצאתי בתל אביב קווים פשוטים ברחוב הירקון שמבשרים שכמה שיהיו יותר אופניים יהיו פחות מכוניות. אבל גם לי יש דמיון. ובהליכתי בנווה צדק הבחנתי בשני זוגות אופניים אשר אחד מהם בהתקרבותי אליו הצטייר מיד כראש של אברך. האם לא כך? ומיד לאחר מכן התקרבתי לעמוד וראיתי אופניים שמחבקים עמוד באהבה רבה. העין הבוחנת של פיקאסו תפסה כידון של אופניים אשר מאוחר יותר הפך למקור השראה של פסל של ראש פער, שור. פשוט ביותר, אבל נפוץ מאוד. הוא גם ראה פסל של אופניים
שלאחר מכן שימש כמקור השראה לציור שלו, המתאר את דון קישוט וסנצ'ו פנסה רוכבים על אופניים. כמובן שהאוריגינל היה ללא אופניים. זה מוביל אותי במעבר חד מאוד למטאפורה בנושא זוגיות. הנה לכם הסיפור שתי ג'ירפות ביום שמש מזהיר. הם יצאו יחדיו לרכיבה באופניים טנדו כדי להגיע מהר למדלק השמש. אבל במהלך הרכיבה נתגלו חילוקי דעות אשר לא נפתרו עד שהטנדו התהפך ונשבר לשניים. ומאז כל אחד מהג'ירפות המשיכה לרכוב על חד אופן. חגית ואנוכי רקדנו טנגו, אבל אנחנו עדיין רוקדים, ובכל פעם יותר ויותר ובהנאה רבה. איזו מטאפורה, נכון? האופניים השתלבו במרקם העירוני כך שכאשר הם מופיעים בין אנשים הם נראים כאחד מהם. או אם הם ניצבים ליד בתים או ביניהם כפריט, עושה רושם כאילו שבאופן טבעי זה שייך למקום. האופניים זכו להכרה ואפילו לכבוד. לדוגמה, הגברת הזאת נכנסה לחנות צילום ברחוב אלנבי והגיעה עד ליד הדלפק, קיבלה שירות, שילמה והלכה לה. כל הכבוד. אם האנשים המצולמים הללו היו יושבים לבד בלי שאופניים יהיו צמודים להם, הם היו נראים לגמרי אחרת. אולי בודדים, אולי לבד, אבל כאשר האופניים בצדם, ישיבתם שם מחליפה משמעות, והמשמעות היא שהם לא לבד. האופניים, האדם, האופניים, ומה שביניהם. אינטראקציה שיצרה מעין האנשה, הומניזציה של האופניים, ומכאן מקור ההשראה הבלתי נדלה שלהם. אבל בכל מקום, איפה שקיים האנוש, נוצר גם האנטי-אנוש. לדוגמה, האומן הסיני איי ווי יצר בטיוואן פסל מרשים בשם Forever Bicycles, אופניים לנצח, המכיל כ-1200 זוגות אופניים, ומבטא את מועקתו האישית מהיעדר חופש הדיבור בארצו. על כן עשה זאת בטייפה אחרי שהשתחרר מהכלא בסין. והשתמש באופניים ללא מושבים וללא כידונים. הווה אומר,
אופניים שמסמלים את מגבלות הדיבור והעשייה החופשית בסין. כמו בחיים, באומנות יש גם ייאוש, אופטימיות ותקווה. עצב ושמחה. ומה לא. הכל מה שהאנוש חש, מרגיש, קיים באומנות. האופניים, צורתם האווירודינמית אשר הפכו אותם לאחד מסמלי טכנולוגיית התנועה, משכה אחריהם קבוצות שונות של אנשים מגוונים ביותר. המרתק זה שהאופניים יותר מכל כלי תחבורה אחר מסמלים אין ספור דברים, מתחושות החופש, דרך האסתטיקה עד לפונקציונליות. באשר לאומנות, ניתן להגדיר מספר רבדים של היצירה. האחד זה אומנות עיצוב וייצור האופניים עצמם. השני, אומנות על האופניים. בלהט הריגושים שאומנות על האופניים גרמו לנו, שכחנו שיש גם אומנות עם האופניים. בואו נראה. איזה עושר של רעיונות יצירתיים, והם רק קמצוץ קטן מהמאגרים הבלתי נדלים של יצירות הקשורות לאומנות ולאופניים. אבל אחד מהאחרונים שנחשפתי אליהם משך את תשומת ליבי במיוחד. פגי גוגנהיים ממשפחת המוזיאונים המפורסמים מציגה במוזיאון שלה בוונציה מקבץ יצירות תחת השם רכיבה, קוביזם והמימד הרביעי. כלומר, אם נצטט את זן, נמצא את המימד הרביעי באמרה הבא: כאשר האדם והמכונה מתמזגים לאחד, קרוב לוודאי שיוצרים חוויה מיסטית. וזה המגנט שמושך כל כך הרבה אנשים לכלי הזה. המגנט שקושר אותנו לעולם של דמיון, של פיוט ויצירה. אומנות זו היא שדרת הביטוי העצמי והקולקטיבי לעתים. בשדרה הזאת צעדתי זמן רב. אם אחרי הצפייה יישאר משהו איתכם, אתם תשפטו בעצמכם.
עבורי זו הייתה חוויה רכיבתית, צילומית, כתיבתית ובעיקר עריכתית.